שלום לכל צופי אתר ערוץ הילדים, אנחנו פה לקראת העונה השביעית של הפיג'מות, כן כן, הגענו לשבע עונות, מי היה מאמין? בעונה השביעית של הפיג'מות, בגלל שעשינו הכל, והבנו שעשינו הכל, העונה השביעית היא פשוט עונה מוטרפת יותר מכל שאר העונות, כל פרק בה הוא ספשייל בפני עצמו, יש לנו פרק על היצ'קוק, שאנחנו עושים מעין פרק שהוא כמו סרט של היצ'קוק, יש לנו פרק של הדרדסים, שבו אנחנו כולנו כחולים, יש לנו פרק שהוא על כמו צ'רלי בממלכת השוקולד, שבו, שזה אילן בממלכת ההמבורגרי. כל פרק הוא בפני עצמו מעין מערכון מאוד מאוד גדול. זה סצנה שמתוך הפרק דרדסים, שלי, של ימית ושל נתן, של יובל סגל, שבה ימית משחקת את דרדסית ואני משחק את ישנוני, ויובל סגל, נתן, משחק את ברמוח. ובשביל הדמות של ברמוך הוא עשה מהם קול כזה שנשמע קצת ככה, כאילו לוחץ נורא על הגרון והוא דיבר ודיבר, אבל הוא לא לקח אוויר, וזה היה נשמע כאילו נגמר לו האוויר, כמו בלון כזה שיוצא לו אוויר לאט לאט, ואני התחלתי להתפוצץ מצחוק. אני מזמין את כולם לצפות בעונה השביעית של הפיג'מות, למרות שאני בטוח שמי שאוהב את הפיג'מות יצפה בעונה השביעית של הפיג'מות. בעיניי זו אחת העונות הכי מצחיקות שהיו לנו, היא מוטרפת לחלוטין. תהנו, פשוט תהנו, תצחקו, וזה ממש צחוקים מכל, מהבטן כזה שאתם לא מבינים מאיפה הוא מגיע. כן קובי, רגע שנייה, קובי נכנס. מספיק, דיברת יותר מדי. זה היה טוב, זה היה טוב? דיברת יותר מדי, אתה עשית פה הרצל, מה שנקרא לעונה. אבל זה היה טוב, זה היה טוב? בינוני ומטה.